גדולה, ואתה עם המרשעת. למה אני תמיד עם המרשעת? כי אתה טוב בזה? לא בא לי. אמא, תגידי לה. טוב, בואו נשמע מוזיקה. מה אתם אומרים לשם שינוי? אולי נתחיל את הבוקר שלנו בכיף? בית המשפט העליון גזר היום 12 שנות מאסר על יוסף פייסמן, שרצח את אמו ואת שני אחיו אחרי קטטה. רצח נוסף בראשון לציון. גופת גבר כבן 40 נתגלתה אמש באחד מרחובות העיר. המשטרה עצרה אמש חשוד בפרשת הפדופיל מחיפה. ועכשיו לתחזית, מזג האוויר יהיה נאה. איזה יופי. יהיה יום נאה היום. מה זה פדופיל? פדופיל זה שמסתכלים ככה, מהצד. הבנת? אבל מה ביקשתי? טבלה בסך הכל. לא, לא למחוק. עומרי, כי קרה משהו? לא קרה כלום. אז למה אתה מתקשר אליי באמצע בית ספר? את צריכה לבוא לקחת אותי. למה? מה עשית? מישהו רביץ לי, אחרי שהרבצתי לו, אבל אמא, את צריכה עכשיו לבוא לקחת אותי, כי אני מושה והמורה רוצה לדבר איתך. תגידי, עומרי, אתה ילד קטן שאני צריכה לבוא ולטפל בעניינים האלה? כמה פעמים אני אמרתי לך, לא פותרים שום דבר באלימות. דבר עם המורה שלך בעצמך. אני לא רוצה להקשיב לי בכלל, היא מטומטמת. הלו, איך אתה מדבר? כמה פעמים אמרתי לך שהעולם מלא במטומטמים וצריך ללמוד לדבר גם איתם? מכות זה לא פתרון. אני רוצה שתיגש עכשיו למורה שלך ותדבר איתה בנועם, בעדינות, בנחת, תגיד לה בדיוק מה מפריע לך, בסדר? אני תכף יוצאת אליך, בינתיים תשתדל לא להרביץ לאף אחד. תגידו, מי גמר לי את התה קמומיל? אתם רוצים תה, תביאו לעצמכם, חלאות! שבר כבר מהמקום הזה, אלוהים! אז עומרי, כי נחת, עדינות, כמו בן אדם, טוב? ביי. די, אני מוריד אתכם מהאוטו עכשיו. איך מסריח פה? עשית פליצה? לא אתה. המריח הוא המסריח. בוא נם, איפה אתה באת, תגיד? עזוב אותו גם כן, אתה, ינודר. באמת אתה? לא? כן. חומי? כל בסדר? כל נפלא, אני מסיע פה את... אתה עודה ביתר למגרש, אחרי הפסד בבית, מה אני אגיד לך, נהנה מכל רגע. די, אני מוריד אתכם מהאוטו עכשיו. מטריפים אותי הילדים האלה, הם מטריפים אותי. אני אומר לך, גם רטלין לא יעזור. עוד שנייה אני יוצר ומפרק את כולם ממכות. עד כאן! יאיר, אתה שומע אותי? תירגע ותיסע בזהירות. אני קראתי איזה מאמר מלאישה בדיוק על מה שצריך לעשות כשהילדים ככה נורא. יופי. אולי באמת זה הזמן לספר לי על המאמר מלאישה. כן, פשוט צריך לעצור את האוטו בצד, לדבר איתם נחת, ברוגע, בלי צעקות, והכי חשוב כל הזמן לשמור איתם על קשר עין. לצעוק בזמן נהיגה פשוט, לא, זה לא עוזר, אתה מבין? צריך קודם להרגיע אותם ורק אז להמשיך לנסוע בשקט. להרגיע אותם. זה לא כזה קשה, זה נושא. בשבילך אני אומרת. אוקיי, קשר עין להרגיע אותם. אני יכול לעשות את זה. מה יש להגיד? אין מה להגיד. נו, אז אם אין מה להגיד, אני אזוז. שבי. אוקיי. תראה, אני באמת לא יודעת מאיפה זה בא לו. בבית הוא מאוד מאוד רגוע. בכלל אנחנו משפחה רגועה. את יודעת, גם יאיר וגם אני אף פעם לא מרימים את הכל, בטח. לא אלימות, את יודעת. או... אפשר לקבל חזרה את המהדק שלי? בטח. זה פה. סליחה.
אשתך יודעת באיזה אתרים אתה גולש? מה? זה עבודה. בואי תראי. היא מדגמנת אופניים. די, נו, שישי, את יודעת שאני לא... לא גולש באתרים כאלה כשאת בבית. מה, מה הפרצוף? הבן שלך. מה איתו? שוב הכניס סטירה לאיזה אחד מהכיתה שלו. באמת? קטע. למי? לצוף אברהמי? אה, הוא סיפר לך על זה? לא, לא, סתם איכשהו היה נדמה לי שהם לא מסתדרים. טוב, תקשיב, אתה חייב לעשות לו שיחה. לא, אנחנו חייבים לסיים עם זה. אתה חייב להעמיד אותו במקום, יאיר, הילד הזה הופך להיות בריון מול העיניים שלנו. באמת? מה את עושה מזה עניין? זה ילד לומצת להגן על עצמו, מה ביג דיל? אה, יופי, מעולה, תעודד אותו להרביץ. מה תעשה כשהוא יגדל? תלך לשחרר אותו בערבות כל שני וחמישי? טוב, את ממש מגזימה. את יודעת, את ממש מגזימה, באמת. ככה זה בנים, זה בטבע שלהם. בנים הולכים מכות. תאמין לי, זה הרבה פחות נורא ממה שבנות עושות אחת לשנייה. מה אתם קשקש? מה בנות עושות אחת לשנייה? את יודעת יפה מאוד שבנות הרבה יותר מרושעות מבנים. בנים נותנים פה ביתה, שם כפה. הפסקה הבאה גמרנו, הם כבר חברים משחקים יחד. בנות, או, או. אלה יכולות לסחוב איתם את הריב מכיתה א' עד הקבר. תזכיר לי רגע, איך קראו לה בחור מהיסודי שהיה מרביץ לך? לי? ביסודי? אין לי מושג. ההוא מצווה קבע, שנכנס אליך במקרה לחנות אופניים, ואתה בכוונה מכרת לו אופני ערים עם העצורים דפוקים. אתה לא זוכר? צביקה נוימן, בטח שאני זוכר. נבלה זה היה דופק מכפות מכיתה א', כל שיעור. שבוע אחרי שמכרתי את האופניים, נכנס בעץ דקת היד. תאמיני לי באלוהים, זה היה תענוג. מה תענוג, מה? הוא רוצה לתבוע אותך על 150 אלף שקל. מזל שבסוף הוא סלח לך. כי ככה זה בנים, את רואה? בנים סולחים. טוב, יאיר, אני כוח, אתה תאמין לי, אתה דפוק. גם על זה אני סולח לך. שמה את זה בפח. צויה, אני רק אביא את הגזינים. אבל לא התחיל, נו! תגידי, את שמת לב פעם איך הבית שלנו נשמע מבחוץ? באמת? גח, רדו ממני! זה אור שלכם, אני אוהב אתכם! די, רדו! באמת! פדיחות. אה, שטויות, עד איפה כבר שומעים את זה? שקט. מה קורה? בוא, בוא תראה משהו. מה? בוא תראה מה מצאתי בתקשורת היום. מה זה? נו, זה בטח קשור לימודים. היום עושים הכל מחשב. ממתי הוא לומד? מה, את חושבת שזה פורנו? למה, הוא סוטה כמוך? מה קשור סוטה? סתם סרט דבילי שורות באינטרנט. ג'קס. שמעתי על זה. באמת סתם טמטום. לא, זה לא טמטום, זה סרט אלים, וולגרי, מזעזע, שעושים שם דברים איומים. כמו מה? איפה אני יודעת מה אני רוצה שטויות, אה? אז מאיפה את יודעת, באמת? מה של שחר אמרה לי. בואי נבדוק את זה. מה זה, זה דברים אמיתיות? אהה. זה לא כואב לו? תכף נדע. באמת אפשר לעשות את זה עם ה... לא עם שלי, זה בטוח. הוא לא רוצה ילדים, השחקן הזה, כנראה. כנראה שלא. איך! לא נכון, לא, הם הולכים להקיא עוד פעם. די, אני סוגרת. מה פתאום, השתגעת? מה? אני רוצה לראות מה הם עשו עם האח בראש. היי, מה אתם רואים? מה? מה אתם רואים? סתם סרט. סתם סרט. אז למה קיביתם? כי זה לא לילדים, זה סרט איראני בלי תרגום. סרט איראני משעמם מאוד, בלי אקשן, רק דיבורים, ובלי תרגום. אז למה ראיתם את זה?
את הקיר, אנחנו זקנים. זקנים. כן, אנחנו זקנים כבר, אומרי, כי אנחנו מאוד אוהבים סרטים איראנים. בלי תרגום. בלי תרגום. מה כיף שלכם? כן. מה יש לאכול? אז מה אתם רואים? הם לא מוכנים לספר לי, בטח סתם איזה סרט כחול. רוצה לראות ג'קס? יש לי חדש. מה קשור ג'קס עכשיו? כן, זה מטומטמים, אבל יאללה מי לא צריך את זה יותר, אז הוא הביא לי. או שאתה רוצה לשחק פרו-אבולושן. לא, חבל, אתה תפסיד. אני לא אותך. בוא. 50 שקל הוא לא מצליח להדליק את המנגל עם נוד? יורון. בא, הצליח. לא, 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 רומן, לא. אז זה לא. אז יאלי, תעשה לי טובה, תפתח את הדלת, אני פה בטלפון, כן. מה אנחנו סוגרים, רומן? בוודאי שזה אצלי, כל המסמכים אצלי. מה אתה מוכר לי פה, רומן? קרח? הסחורה פגומה, סטאר שמוה פורטיה פטויה גוובה, אתה יודע מה זה אומר? חבל. מה המצב, גבר? אני יודע, הכל בסדר. מה המצב רוח? דורה ובוץ לא מסתדרים? לא. אז מה? אתה יכול לספר לי, אני לא אספר לאבא. כל הילדים בבית ספר שלי אומרים לי שאני ילד כאפות, ואני לא. בטח שלא. מה זה ילד כאפות? זה לא אתה, אבל זה ילד שיש לו פרצוף שדורש מכות. אני לא מבין, מה בפרצוף שלי דורש מכות? זה מין ביטוי כזה, זה בגלל שיש לך פרצוף מתוק כזה, קצת כמו של תינוק. אני לא תינוק. בטח שלא, אבל ילדים טיפשים, הם רואים פרצוף מתוק כמו שלך, וישר בא להם להביא לו כאפות. אני לא רוצה פרצוף מתוק. אתה יודע מה, בוא רגע. בוא, קדימה, בוא. נו, בוא נו. מה שאתה צריך זה להמשיך להיות מתוק כמו שאתה ולעשות פרצוף קשוח. אתה יודע איך עושים פרצוף קשוח? בוא, אני אראה לך, תסתכל, בוא לפה. תעמוד פה. קדימה, קדימה, קדימה. בוא, אני תסתכל. תסתכל עליי טוב, טוב. כן. יופי, יופי. עכשיו תעשי עם העיניים ככה מבט מפחיד. מצוין, עכשיו אפשר להוסיף איזה קול כזה מאיים. מצוין, אתה רואה? אתה רואה כמה אתה קשוח? כן? עכשיו, אם מישהו יגיד לך משהו שלא מוצא חן בעיניך, אתה עושה לו את הפרצוף המפחיד הזה, ואתה יכול להוסיף לו איזה בעיטה קטנה אם אתה רוצה. בעיטה? אסור לי להרביץ. זה לא להרביץ, זה בעיטה קטנה, זה בשביל להרתיע. אבא לא מרשה לי להרביץ. כי אבא שלך חנון. אוי! אל תדבר ככה אל אבא שלי. זה בסדר ככה? ככה? כן, 100% יאלי, 100%. בנים, אולי די כבר? אפשר קצת שקט? זה כל מה שאתם יודעים לעשות? ללכת מכות? די כבר, באמת! או, מה ביקשתי? אלוהים, אני רוצה בנות, אני רוצה בנות! למה אי אפשר לתת לי איזה בת אחת קטנה, באמת? די! עמרי! אמא! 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 דניאל, אנחנו צריכים לדבר. מה עכשיו? אם תהיה לך איזושהי בעיה ממש קשה, אתה תבוא לדבר איתי, נכון? אם את לקראת חפירה, איזה בעיה? אני יודעת, כל מיני התקפי זעם בלתי נשלטים, או מחשבות אובדניות, כאלה. אה, אוקיי, את קראת שוב פעם כתבה על בני נוער מתאבדים? לא, ממש לא. אתה פשוט השארת את המבחן שלך בחיבור על השולחן במטבח. קיבלתי 98, מה לא בסדר? לא, בסדר גמור, אפילו מצוין. פשוט... תגיד, למורה שלך לא הייתה שום בעיה עם מה שכתבת? למה שתהיה לה בעיה? למה? החלטתי להרוג את כל חבריי לכיתה. כאשר סיימתי להרוג את אחרון התלמידים, התעכבתי לרגע ליד גופתו והעברתי את הלב באיטיות על פני הבטן של הנער והנחתי לקרביו המעלים עדים לגלוש על פני הכיתה. הייתה זו מערבולת סוחפת של רקמות מדממות שנטף מהן ריח מוות. כן, נו. אחלה, לא?
מדהים. זאת אומרת, הסגנון משובח להחלי. פשוט, דניאל, תשמע, אני אגיד לך את האמת. החיבור הזה הדליק אצלי נורה אדומה. זה כל כך מעוות, כל כך אלים. אוי, אמא. זה פשוט הפחיד אותי, דניאל. אמא. אני רוצה שתדע רק, אני רוצה שתבין. אם אתה מרגיש רע, ואתה מרגיש שאתה רוצה להרוג אנשים, תבוא לדבר איתי. אם אתה לא רוצה לדבר איתי, אז בוא נמצא ביחד מישהו שאתה יכול לדבר איתו. אמא, זה לא ממש אני כתבתי את החיבור הזה. מה זאת אומרת? לא היה לי כוח לכתוב, אז נכנסתי לאינטרנט, לאתר drinkmyblood.com. מצאתי איזה קטע טוב, עשיתי קופי-פייסט. יו, דניאל. אוי, מתוק שלי. הרגעת אותי כל כך. ואיזה יופי של ציון. מה זה היה? איך זה קרה בדיוק? מה קרה? אתה מתכוון לזה, לזה. טוב, אז החלון, הוא היה פתוח, והיה רוח מאוד מאוד חזקה, והיא נכנסה פנימה. כן, ויחד עם הרוח נכנס לכאן חרק ענקי. משהו בגודל כזה, כזה. כזה, כן, והוא נתלה על המנורה. ועורב נכנס אחריו, שכנראה הוא רדף אחריו. ושניהם ביחד נתלו המנורה, ואז החרק ברח החוצה, והעורב אחריו. הציפור אחריו. ובדרך כל המנורה, אתה יודע. נפלה על הרצפה והתנפצה. אתה יודע, זה פחד אלוהים בשכונה הזאת, זה כמו ג'ונגל. נניח שאני קונה את השתלשלות האירועים המטומטמת הזאת שאתם מוכרים לי פה. נניח. איך זה בדיוק קשור, החרק והציפור והשני יודע מה, לצעקות שאני שמעתי פה לפני שהמנורה נפלה? הצעקות? כן, הצעקות. זה בגלל שהיה לי, הוא עודד את החרק, הוא אמר לחרק שיצא לברוח. כן, החרק. ואני עודדתי את העורב שיצא לתפוס אותה. אז כולנו צעקנו, יאללה עורב, קדימה, תעשה החרק, החרק, קדימה. יופי של מריחה הבאתם עליי. תגידו, מה אתם חושבים, שעשו אותי באצבע? איזה חרק היה פה? היה כאן ריסוס בדיוק לפני שבוע. ריסוס. ותדקו את זה. או, חומי. אה? בוא, אני צריכה אותך רגע. מה? מה אתה רואה פה? מה זה, חידת היגיון? את יודעת שזה מכניס אותי לסטרס, הדברים האלה. חומי, מה אתה רואה, נו? שטיחים? זה בדיוק הטעות שלך. לא שטיחים, שטחים. יותר נכון, מרחבים אישיים. וכמה, אם מותר לי לשאול, עלו לנו המרחבים האישיים האלה? מה זה משנה כמה זה עלה? מה זה משנה? מה זה משנה כמה זה עלה? זה בכלל לא שאלה של כסף. זה צורך בסיסי בהתפתחות של הילדים שלך. אתה אולי רואה כאן שטיחים, אבל למעשה זה שתי טריטוריות נפרדות, אחת לכל ילד. ושתדע לך שילדים בגיל הזה זקוקים למרחבים האישיים שלהם כמו אוויר לנשימה. איזה יום היום? את שוב קראת מגזין בריאות האידיוטי הזה? לא, זה דווקא מהאינטרנט. זרום איתי רגע, על מה גברים רבים? זה אני דווקא יודע, על כוסיות. על טריטוריה. וואלה. וזה מתחיל עכשיו. ושני השטיחים האלה יוצרים גבול וירטואלי בין שני הילדים. ככה הם יריבו פחות, כי לכל אחד מהם יהיה את המרחב האישי שלו. במקרה שלהם נראה לי שכדאי לשים בין השטיחים גדר טייל, או אפילו גדר חשמלית, עם איזה זץ. תזלזל, תזלזל. אבל בגללך הם תקועים במרחב הקטן הזה. בגללי? כן, בגללך, כי אתה כל הזמן אומר שאין כסף לשיפוצים. כי אין כסף לשיפוצים. אוקיי, בסדר. אז השטיחים האלה זה המעט שאנחנו יכולים לתת לילדים שלנו בשביל קצת להרגיע ביניהם את האווירה. מה זה? אמא, מה זה, שטיחים חדשים? מרחבים אישיים. מגניב, זה שלי. איך השטיח שלך נראה כמו של שול של פרה? מה זה? לא נכון, כי של פרה. מה זה? אם אתה נוגע בשטח מרחבי שלי, אני הורג אותך. עלית פה על משהו. תרשמי על זה פטנט.
אומריקי? מה זה? בואי נה. אז מה? מה קרה? נוזלת, כלום. מה? מה קרה? כלום. תראה לי את זה? לא קרה. תראה לי את זה. לא, אני לא מאמינה. אתה עוד פעם הלכת מכות? לא הספיק לך מה שקרה בבית ספר? אם את חייבת לסמוך עליי הפעם, שזה לא אני, באמת. חכה שאבא יראה את זה, חכה. לא, אני לא מאמינה. פיצי, גם אתה? אתם השתגעתם לגמרי, לא מספיק לכם לריב פה בבית שאף אחד לא רואה? אתם צריכים לריב גם בחוץ, באמת. אבל זה לא אני התחלתי, אמא. מה, אין לכם פה? אתם לא יכולים לדבר כמו בני אדם, אתם תינוקות בגן. זה בדיוק מה שאנחנו עשינו. כן, סתם לא מאמינה לנו, באמת דיברנו. עם מי? עם גל גוטרמן? כן, ודווקא היה דיבור סבבה. ואז אבא שלו הגיע. אבא של גל? הוא הרביץ לכם? לא, הוא אמר בדיוק מה שאת אמרת, שאנחנו לא צריכים להרביץ אחד השני, שאנחנו לא ילדים קטנים יותר. כן, ושעדיף לפתור את הבעיות במילים, ולא במכות. נכון. וגם שאפשר לפתור את זה כמו מבוגרים, ולא כמו ילדים. ואז אבא הגיע. מה? זה לא אני התחלתי, שישי. הבנים, איך הראינו להם, מה זה? ככה פותרים דברים אנשים מבוגרים, תלמדו. וואו, אני אומר לך, אני צריכה לראות את הפנים של הגוטרמן הזה, אחרי שאני טיפלתי בו. איזה פחד שהיה לו בעיניים. כן, איך אני גאה בך, זה... אני אומר לך, שישי, גבר אמיתי, זה אחד שהולך עם האמת שלו ועם העקרונות שלו עד הסוף. לא מפחד, לא מתקפל, הולך דוח עם האמת שלו, אומץ. זאת מילת המפתח. אומץ. זאת מילת המפתח. ומה עם הגוטרמן הזה הלך למשטרה? איזה משטרה? אני אומר, הוא פוחד ממני פחד מוות. מי זה בכזאת שעה? נו, לך תדע. זה לא אני התחלתי, אני רק הגנתי על עצמי, אני לא עשיתי שום דבר. אני באתי בקשר לפריצה בבית אתמול. אה, פריצה? אתמול פרצו לדייר ממול. מה אתה אומר? אולי ראית משהו? לא, שום דבר, לא ראיתי כלום, שישי. לא, גם אשתי לא ראתה, והיא כל היום יושבת על החלון. אוקיי, תודה, לילה טוב. תודה, לילה טוב. איזה משטרה, גוטרמן הנקניקייה הזה. פוחד ממני כמו מאש. תדע לך שכל האלימות הזאת זה בגלל המשחקים האלה שמשחקים. פלא שאחר כך הם מרביצים כל היום? את מה צודקת ב-100%. אני הולך לזרוק להם גם את הפלייסטיישן וגם את הווי. מספיק, שיקרו ספרים. מה קרה עכשיו? על מה הוא כבר מתבכיין? רגע אחד, מה קרה לך? נפצע, הוא אומר. בטח שהוא נפצע. למה הקסדה שלך לא על הראש? אני יכול להבין את זה, אדוני? מכל הילדים בשכונה, דווקא הבן שלי רוכב בלי קסדה. טוב, אתה מוכן לעזוב אותו עכשיו? בשביל מה נתתי לו קסדה? ב-200 שקל? בשביל שהוא יחזיק אותה ביד כמו שקית מהסופר? איפה נפצעת, המתוק שלי? באצבע. באצבע. אם היית לובש קסדה, זה לא... מה באצבע? נפצע לי ברצועה של הקסדה. מה? אני אמרתי לקובי, הקסדות האלה דפוקות לגמרי. טוב. באמת, אני מזמין קסדות מבנגלדש, מי?